נגיד שזאת את, וזה בן הזוג שלך. רק ביותר סטייל, ונגיד שפעם שילמתם 4,000 שקלים בכל חודש שכר דירה, ואז התחלתם לפנטז על דירה משלכם, אבל היו לכם רק 150,000 שקלים. אז כדי לחסוך כסף, עברתם להורים שלך, לכמה חודשים, ונתקעתם שם כמה שנים. אמנם כיף עם ההורים, אבל בכל זאת רציתם דירה משלכם, ואז שמעתם על התוכנית מחיר למשתכן. שמחתם לגלות שאתם בין הזכאים להגשת מועמדות. שמחתם אפילו יותר כשזכיתם בהנחה של כ-300,000 שקלים ממחיר השוק, ובתוספת משכנתה יכולתם סוף סוף להגשים את החלום ולרכוש דירה משלכם. תוכנית מחיר למשתכן של משרד האוצר מאפשרת רכישת דירה במחיר המופחת במאות אלפי שקלים ממחיר השוק, במטרה לסייע לזוגות צעירים ברכישת דירה. היכנסו לאתר מחיר למשתכן ובדקו אם גם אתם זכאים לרכוש דירה בתנאים מועדפים. משרד האוצר, נטו בשבילך.